אולי לא ידעתם את זה, אבל עברתי דירה, וככה נראה החדר החדש שלי. ברוכים השבים לעוד סקול, מה שלומכם חברים? זה כמובן לא באמת החדר שלי. זה ההאב החדש הזה שסגה השיקה ממש לאחרונה בסטים, וזה סוג של חדר כזה עם כל מיני משחקי סגה ישנים של המגה דרייב שאפשר לשחק בהם על הטלוויזיה הזאת. תכף אנחנו ניכנס, אתם תבינו כל מה שהולך פה על חשש, ורק רציתי להגיד שאתם יכולים לקבל את החדר הזה בחינם בעצם אם יש לכם כבר משחקים של מגה דרייב בסטים, וחלק מהמשחקים האלה סגה אפילו שחררה בחינם, כבר לא זוכר בדיוק מה הם עשו, והם נתנו כאלה משחקי מגה דרייב לסטים במתנה. הוספתי לפה עוד כמה משחקים כדי שתראו קצת איך נראה פה המדף עם המשחקים. זה בקושי עולה משהו, זה מאוד מאוד זול כרגע, ואתם יכולים ככה לקנות הרבה משחקי מגה דרייב ולבוא לשחק. אז בואו טיפה נראה קצת על החדר עצמו, מה יש לנו פה. כמובן יש לנו פוסטרים של משחקים על הקירות וכל מיני כאלה דברים נחמדים. I love 90s, שטיח של סוניק, כמובן, אלא מה, מגזינים של סוניק, שאי אפשר לעשות איתם כלום, אבל הם שם. סקטבורד גרזן, כן, כנראה מגולדן אקס, קלטות וידאו ישנות שאין לנו שום וידאו בסביבה נראית לעין, אבל נגיד ספרים מה-90s. The Interweb, invest now. יש לנו ברום settings, פה יש לנו את כל העניין של הרזולוציה וכו' וכו', אין פה משהו יותר מדי מעניין, אפשר פה להחליף רזולוציות, תחרות הגרפיקה, הכל בסדר כאן, אבל האפשרות הזאת של time of day, זה משהו די משעשע. אוקיי, זאת אפשרות שנותנת לנו לשנות את השעה שכאילו בעולם, שמחוץ לחדר. למשל, בואו נעבור ללילה. למה זה טוב? לא יודע, תגידו לי אתם. אני חושב שזה נחמד אם יש לכם איזה ככה תאורה מועדפת שאתם מעדיפים לראות בחדר, אז שיהיה. אני בן אדם שיותר אוהב אור מאשר חושך, לכן אנחנו נשחק קצת באווירה מוארת יותר. מבחינת האודיו אין פה משהו יותר מדי מעניין, יש לנו פה לשלוט בווליום של ה-UI בעצם בחדר. יש לנו גם ambient volume, שזה בעצם אומר רעשי רקע בחדר. אנחנו יכולים כאילו לשמוע רעשי רקע, כאילו החדר הוא מקום קצת יותר אמיתי, אולי נכנסים רעשים מהחלון, או whatever, משהו כזה. בואו נבחר משחק ונצלול קצת, נראה איך האמולציה נראית, נראה קצת את ה-console settings, את האמולטור עצמו. בואו ניקח את Echo the Dolphin, רק כדי להראות את ה-settings. ראיתם שאנחנו מכניסים כאילו את הקרטריג' לקונסולה, והמשחק מתחיל. אתם יכולים להתרשם מהאמולציה, מהגרפיקה. בעצם אין פה משהו מאוד שונה מאמולטורים רגילים, אמולטורים אחרים שכבר דיברנו עליהם בפרק שלם שעשינו על אמולציה, על אמולטורים. זה לא מאוד שונה. יש לנו שתי אפשרויות בעצם לשחק במשחקים. יש לנו את פול סקרין, שזה מה שראיתם עכשיו, שזה היה על כל המסך, ויש לנו פשוט לשחק ככה, מול הטלוויזיה הווירטואלית שלנו. טלוויזיה אולד סקולית הזאת. עכשיו בואו נרד רגע ל-Emulator Settings, ל-Console Settings. אז באמת יש לנו את אפשרויות של הקונסולה, כמו לעשות reset למשחק, או להעיף את המשחק הזה, אם אנחנו רוצים להחליף אותו, תכף נחליף. אבל יש לנו פה Emulator Settings, שזה כמובן מה שמעניין. ויש לנו פה סך הכל שני פילטרים, שבתכלס זה מאוד מאוד צנוע כשמדובר באמולטורים. יש אמולטורים שמציעים המון פילטרים, המון אפשרויות של תצוגות שונות. הפילטר הזה, אם אני לא טועה, מכפיל את הרזולוציה של המשחק, הוא לא עושה הרבה מעבר. אפשר לבטל אותו, אז זה ייראה טיפה יותר פיקסלי אולי.
הפילטר הזה, סקן ליינס, בעצם שם לנו את הפסים האלה של הטלוויזיות הישנות. הנה, אני אחזור רגע לטלוויזיה כדי שתוכלו לראות. רואים עכשיו את הפסים האלה? וואו, רואים אותם ממש טוב. משבשים פה את כל הפרצוף של אקו, אפילו על פול סקרין. אנחנו נראה את זה. כן, נראה קצת פחות טוב, נכון? האמת שיש משחקים שזה מוסיף להם, ויש משחקים שזה גורע מהם. לדעתי פה באקו ספציפית זה לא כל כך מוסיף. האמת שספציפית באקו זה משהו די מעניין, אבל איך שתכנתו אותו, המפתחים די בנו על זה שתשתמשו בחיבור RCA שיש לו כל מיני הפרעות. אבל אפשר מסתבר להשתמש בהפרעות האלה כדי להציג יותר צבעים ממה שבאמת הקונסולה הציגה, ובעצם הם השתמשו בהפרעות של הכבל עצמו כדי לשפר את איכות התמונה. רק שתבינו איזה טריקים מטורפים היו מעורבים בפיתוח של המשחקים האלה. ניסיתי לחבר איזשהו שלט כזה ישן, שנראה כמו שלט סופר נינטנדו, אבל הוא עם חיבור USB, אז הוא מתחבר למחשב. שלט נורא פושטי וזול, אבל הוא עובד, או לפחות הוא אמור לעבוד. הוא עובד לי כמעט בכל אמולטור שניסיתי, חוץ מהאמולטור הרשמי הזה, במרכאות, של סגה. המשחק הזה, החדר הזה, כן קולט את השלט, הוא מאפשר לי להחליף בעצם, לעבור בתפריטים עם השלט, אבל כשאני מגיע למשחק עצמו, הוא פשוט לא נותן לי לעשות כלום. הנה, עכשיו אני אתפוס את השלט, אז תשימו לב גם שכל התצוגה פה, הנה, שאני מזיז את העכבר, זה חוזר כאילו למקלדת. אני נוגע בשלט, זה הופך לשלט, לכזה כמו של אקסבוקס. אז בוא נגיד שאני סתם בוחר איזה משחק. אוקיי, אז את זה עשיתי עם השלט. השלט, גם כל התנועה שם על המדף, הכל היה עם השלט. השלט בהחלט נקלט. אבל אני לוחץ עכשיו על כל הכפתורים. אני לוחץ על כל הכפתורים בשלט, לא קורה כלום. אני לא יכול לשחק במשחק עם השלט עצמו. למה אני מסביר לכם את זה? אני לא יודע, אולי יש לכם גם איזה שלט פושטי כזה שאתם בונים עליו ככה בשביל לחזור ככה לתקופה ההיא ולשחק בנוסטלגיה. אז תדעו לכם שלא בטוח שהוא יעבוד, אולי זה יתוקן בהמשך, אולי עם שלט של אקסבוקס זה כן עובד, לא ניסיתי. עוד אפשרות שרציתי להראות לכם זה TV Projection. יש לנו ככה סקאלה שאפשר לכוון אותה לפי כמה אנחנו רוצים שהתמונה תתעקם על הטלוויזיה. אז בואו נגיד שאני עושה את זה עד הסוף כדי שתראו. אתם רואים את הפינות האלה השחורות? אז זה בעצם העקמומיות הזאת שהאמולטור מנסה לשחזר מטלוויזיות אמיתיות. אם אני אחבא את זה לגמרי, תראו שאנחנו בעצם מקבלים פשוט ריבוע. בואו נשים לנו איזשהו משחק. וזאת מישהי שקוראת לעצמה אלקטרה, אבל אם אתם מבינים משהו מהחיים, אתם יודעים שזאת לא אלקטרה, כי אלקטרה לובשת אדום, ומה שאת לובשת זה כחול. נראית יותר כמו סאב זירו. בכלל, המשחק הזה הוא מאוד שוויוני. מרביצים פה לבנות ולבנים, אין שום בעיה. כולם חוטפים אותם אגרופים לפנים. עוד דבר שרציתי לדבר איתכם עליו זה אולי קצת מבחינת אספנות. יש פה את כל הארטוורק והכל, והייתי רוצה שסגה גם ייתנו לנו להסתכל עליהם. אז הייתי רוצה לראות נגיד את המודל של הקופסה, או לעיין בארטוורק, אולי כל מיני בונוסים, להסתכל בחוברת של המשחק. הרי יש את כל הדברים האלה אצל סגה, אז כאילו למה לא? זה לא נראה לי מאוד קשה להוסיף את זה. עוד משהו שיש להם פה זה למשל את המגזינים של סוניק, וגם, מה זה, יויו? יויו ישן? אבל המגזינים של סוניק, למה לא שנוכל לעיין בהם? כאילו הם כבר נמצאים פה, תנו לי להסתכל עליהם, מה אכפת לכם? בפינת אודיו הזאת, למה לא שנוכל לשמוע סאונדטרקס? הרי יש הרבה משחקים במגה דרייב עם סאונדטרק ממש מעולה, וחבל שלא נוכל ככה להאזין, אם בא לנו רק לשמוע את המוזיקה. בקיצור, אני חושב שההאב הזה יכול להציע לנו עוד קצת ממה שהוא כבר מציע. אני מקווה שקיבלתם ככה תמונה טובה על מה בעצם הולך פה, ואם זה מעניין אתכם, אתם יכולים ללכת לסטים, תהיו ערניים, תשימו לב אם סגה מחלקת ככה משחקי מגה דרייב מתנה, ותוכלו לקבל גם את המשחקים וגם את ההאב הזה, את החדר הזה.
יחד איתם, או שפשוט תשקיעו את $2 האלה. זה מה שעלה לי פחות או יותר כל המשחקים האלה פה. לדעתי זה נחמד מצד סגה שהם כן עושים מאמץ לא להפקיר את התחום הזה של האמולציה של המשחקים הישנים שלהם. הם כן עושים מאמץ לעשות דברים משלהם ולא רק למכור על קונסולות אחרות, וזה נחמד, אני חושב שזה ממש נחמד. בסך הכל עדיף שיש את זה מאשר שלא יהיה. האם יש לזה יתרון על פני אמולטור אחר? אמולטורים שכבר קיימים הרבה זמן והם חינמים? אני לא יודע אם יש פה יתרון גדול. יש דברים שחסרים, קונטרולרים, שיש לי לפחות לא עובדים כל כך טוב עם האמולטור הזה, או לא עובדים בכלל. אז אני לא בטוח כמה יתרון יש, אבל אם אתם נהנים מהאווירה הזאת, מהחדר הזה, אז זה בהחלט הסלינג פוינט כנראה, בסיפור פה. וכמובן גם להשקיט את המצפון, אם לא בא לכם להוריד רומים ואתם רוצים באמת לשלם על המשחקים האלה מלפני 30-20 שנה, אז כן, אתם יכולים עכשיו לעשות את זה וליהנות ממשהו קצת אקסטרה. אז זה הכל להפעם חברים, אני מקווה שנהנתם. תודה רבה על הצפייה, וכמו תמיד, שיהיה לנו אחלה יום.